הצלחתי. או הצלחנו. לא. המתג שם דבוק עם פלגמטיקה. שהחסו לו באמצע. אין דבק חם חם? הוא לא יודע, הוא מחכה. זה לא כמו במעלית, כאילו אם הזנב תקוע והוא התמהמה, אז... זה לא טוב, מה זה לא נורא? טוב, טוב, זה ההבדל. מה זה חלון? זה בטעות אחדך, זה לעכבר, הוא לא צריך דלק. יש לך תהיה לתפוס אותו, למה לתפוס את זה. נכנס, לא מחכה שיפתח. רגע, שחר רוצה פרינטו. כן, חייבים. אינטראקציה עם חתולים. רגע. זה יצא יותר מדי. אני רוצה לסביר. יאללה, עוד פעם.